פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כשסיימתי את החלק שלי בהדרכה של מסע הערכים המטלטל בפולין, הגעתי לשדה התעופה, ואחרי התהליך המוכר מצאתי את עצמי עומד בתור בדוכן מול שער העלייה למטוס כדי לקנות בקבוק מים. לפניי בתור עמדו 3 בחורים ישראלים נחמדים שדיברו מספיק בקול כדי שאני אשמע. זו הייתה הפגנה אנטישמית, אמר זה שלפניי בהלם. ראיתם את השנאה בעיניים שלהם? איך אנשים במאה ה-21 מסוגלים להפגין ולהזדהות עם סיסמאות כאלה? איך זה שהפולנים לא אוסרים הפגנות כאלה בחוק? זו הרי ממש גזענות. אתה צודק, אמר לו החבר השני, שהיה נראה קצת יותר מתון ומחושב. זה באמת לא נעים לשמוע דברים גזעניים כאלה, אבל חופש הביטוי יותר חשוב, ולכן לכל אחד שמורה הזכות לומר את דעתו, גם אם היא לא מוצאת חן בעיניך. אלה החיים, וככה זה בעולם ערכי, הוא אמר. הערכים לא מתחלפים לפי הצורך. אם אתה מאמין בהם, אתה מאמין בהם תמיד, לא רק שמשתלם. את האמת, חברים, הסכמתי עם כל מילה שלו. הערכים הם באמת לא משהו שמחליפים כמו בולים, אלא שאחרי מסע במחנות ההשמדה בפולין, בכל זאת משהו לא יסתדר לי בדברים שלו, אבל לא ידעתי מה. כשהגעתי לארץ, הכל הסתדר כמו פאזל. השבוע התפרסמה בתקשורת כתבה שבה מצוטט פרופסור נכבד שמבין דבר או שניים בכלכלה, שבה הוא אומר את הדברים הבאים. כשאני מביט קדימה, אני רואה עתיד שחור משחור. למה? משום שעל פי הנתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, בסוף שנת 2020 חיו בישראל יותר מ9 מיליון איש, ומשום שהמספר הזה גדל בקצב של 2% בשנה, ומשום שזה אומר שאנחנו חיים במדינה השלישית בצפיפותה בקרב מדינות ה-OECD, אחרי הולנד ודרום קוריאה, ומשום שלפי החשבון הזה ב-2050 יחיו בישראל כ18 מיליון איש, וזה יותר מדי. כיוון שהפרופסור היה מאוד מודאג, הוא גם חיפש את האשמים ואפילו מצא. תופעת ריבוי הילדים, קבע הפרופסור, היא תוצאה של השואה ושל החרדה הקיומית של ראשית ימי המדינה. התפיסה שאם יש לך הרבה ילדים, אתה תורם למפעל הציוני שהייתה נכונה לפני 60 שנה, ממש לא נכונה היום, ולא רק שזה לא נכון, הוא מסביר, אלא שאותה תפיסה של ריבוי ילדים דווקא היום מאיימת על החברה הישראלית. זה באמת משהו שקשה להגיד בפרסיה, מודה הפרופסור, כי אתה יוצא למעשה נגד החרדות הקיומיות העמוקות שליוו אותנו הישראלים לאורך המאה ה-20. אבל הוא קובע, האקט הפטריוטי בימינו הוא 2 ילדים ולא יותר. ומי לדעתכם, חברים, אשם בתופעת ריבוי הילדים? נכון, החרדים. הסוגיה הפוליטית המרכזית בהיבט הזה, קובע הפרופסור, הם החרדים. בגלל שרבים מהגברים החרדים לומדים תורה ולא עומדים, התמיכה הכלכלית פר ילד מאוד משמעותית לתקציב המשפחתי שלהם. זה מעבר לעניין האידיאולוגי, קובע הפרופסור, זה עניין פרקטי. זו דרך לייצר הכנסה למשפחה. את האמת? כשקראתי את הדברים, נעלבתי עד עמקי נשמתי, שאני אפגע בחוסן הכלכלי של המדינה. זה הרי הדבר האחרון שאני רוצה לעשות. אז רק כדי להירגע, החלטתי, חברים, אחת ולתמיד לבדוק כמה המדינה מפסידה על הילדים שלי וכמה אני מרוויח עליהם. אז ככה, על פי הנתונים הרשמיים של הביטוח הלאומי, המדינה משלמת לי על הילד הראשון 156 שקלים, על השני 197 שקלים, ומהילד החמישי ואילך 156 שקלים, שזה בערך רבע משכר הלימוד החודשי שאני אצטרך לשלם על ילד אחד בתלמוד תורה. ואם תוסיפו גם את ההנחה בארנונה לזכאיות משפחות ברוכות ילדים, תקבלו עוד 500 שקלים לחודש עבור 7 ילדים, שזה עוד כמה עשרות שקלים לילד. לכן נעלבתי. מה הוא חושב הפרופסור? שאנחנו טיפשים? נכון, ליבה לא למדתי. אבל מי צריך ליבה כדי להבין שכשאתה מוציא על ילד 2,000 שקל לחודש, והוא מכניס לך 300, זה ממש לא כלכלי. וכשמאשימים אותי בפגיעה בחוסן הכלכלי של המדינה, כשאני קובע את מספר הילדים שלי בגלל שיקול כלכלי, זה אומר שמי שמאשים אותי בכך, גם חושב שאני טיפש. אבל חברים,
השאלה המסקרנת היא אחרת. איך זה קורה? איך פרופסור רחם עושה חשבון כזה? פחות מעניין אותי. מה שמעניין אותי זה איך פרופסור משחק עם הערכים שלו לפי הצרכים שלו. ועוד אומר את זה בפה מלא. איך בגלל כסף הופכים ילדים משמחה לנטל. איך הילדים זה שמחה של קום המדינה הפך פתאום לילדים זה חור בכיס. האם ערכים אמורים להכתיב לנו את הצרכים, או שהצרכים קובעים את הערכים? איך זה שכשחופש הביטוי פוגע באיכות החיים שלי, אני כיהודי נדרש להוריד בפניו את הראש, כי אם ערכים לא משחקים, אבל כשערך המשפחה מתנגש עם איכות החיים שלי, הפרופסור משנה אותו במחי משפט? מסתבר שתשובה לשאלות האלה, חברים, מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת כי תבוא, משה מלמד את בני ישראל על מצוות הביקורים, ולפיה מצווה האדם להביא לבית המקדש את ביקורי הפירות שלו, ולומר את הדברים הבאים שנאמר. ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה, במורא גדול ובאותות ובמופתים, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם, והנחתו לפני השם אלוהיך. אלא חברים, כאן עולות כמה שאלות. א', למה בגלל שהשם הוציא אותנו ממצרים אנחנו צריכים להביא את ביקורי אדמתנו לבית המקדש? וחוץ מזה, הרי החקלאי כל כך טרח כדי לגדל את הפירות שלו. איך הוא אומר, בלי להסס על הפירות שהוא כל כך טרח לגדל, את המשפט אשר נתת לי השם? והתשובה פשוטה. בפסוקים האלה, משה רבנו מלמד את בני ישראל על מערכת היחסים הנכונה בין כסף לערכים. במצוות הביקורים, משה מלמד שכסף הוא ללא ספק דבר חשוב, אבל הוא גם מאוד מסוכן. הוא יכול לעזור לנו לחיות, אבל הוא יכול גם לשעבד אותנו אליו. הוא יכול לעזור לנו ליישם את הערכים שלנו, אבל הוא גם יכול לשלוט בהם ולשחק איתם לפי הצורך. הוא יכול לשמש כאמצעי, אבל ברגע אחד הוא יכול להפוך למטרה. בפרשת השבוע, משה רבנו מלמד שהכסף עובד אצלנו, אנחנו יכולים להיעזר בו כדי לגדל ילדים. אבל כשאנחנו עובדים אצלו, הוא מסוגל לדרוש מאיתנו לא ללדת אותם. לכן התורה מצווה להביא ביקורים, כדי שנזכור תמיד מי עובד אצל מי. בפרשת השבוע, חברים, התורה מלמדת שזה נכון שאתה עמלת על הפירות האלה, ושזה נכון שבלי המאמץ שלך הם לא היו צומחים, אבל כשאתה מייחס את האושר לעצמך, בסופו של דבר אתה גם תשתעבד לו, ואז אתה גם תעצב את הערכים שלך לפי הכסף, ולא את הכסף לפי הערכים. לעומת זאת, אם תייחס את האושר שלך לקדוש ברוך הוא ולא לעצמך, למרות שאתה עשית אותו, הדבר יגרום לך להציב את רצון השם במרכז החיים שלך, ואז גם אם כסף הוא חשוב, הוא תמיד יהיה פחות חשוב מהערכים שלך, שהרי הם לא שלך, אלא של השם אלוהיך. לכן מביאים ביקורים לבית המקדש, לכן אנחנו מניחים אותם לפני השם, ולכן למרות שאנחנו טרחנו בגידולם, אנחנו מצהירים אשר נתת לי השם, כדי שנזכור תמיד שהכסף עובד בשביל הילדים, ולא הילדים בשביל הכסף. אנחנו מביאים ביקורים כדי שגם כשאנחנו עוסקים בכסף נזכור את השמיים, כדי שנזכור שהערכים שלנו לא עוצבו על ידינו, כדי שנזכור שהם ירדו מהשמיים, והערכים שיורדים מהשמיים, תסכימו איתי, לא משתנים בהתאם לצרכים, אלא להפך. לכן נכתבה מצוות הביקורים בתורה, כדי שאם יאשימו אותנו שערך הילדים שלנו נקבע לפי הכסף שאנחנו מקבלים עליהם, נזכור את הפסוק, והנחתו לפני השם אלוקיך. כדי שאם יגידו שאנחנו אוהבים הרבה ילדים בגלל הכסף שהמדינה משלמת לנו עליהם, נענה להם שאצלנו זה הפוך. ושתי הערות לסיום. הפרופסור הנכבד טען שריבוי ילדים בציבור החרדי נובע מהתקציבים שהמדינה משלמת. אז ככה, אחרי שהתייעצתי עם כאלה שכן למדו היסטוריה, התברר לי בוודאות שבמשך 2000 שנה תופעת ריבוי הילדים ליוותה את העם היהודי, וזה למרות שהמדינות שבהם הם חיו לא העניקו להם תקציבים. והערה אחרונה, אולי תשכילו אותי אתם, איך מי שדורש מאיתנו להסתכל קודם על הכיס ואחר כך על הילדים,
מאשים את אלו שמסתכלים קודם על הילדים ואחר כך על הכיס, שהם מסתכלים קודם על הכיס ואחר כך על הילדים. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.